ברוכים הבאים לדור 19, אני אוריה, ובואו נדבר על מיקרופונים. אוקיי, אז השיעור הזה אנחנו נדבר על מיקרופונים. לפני שאנחנו מתחילים לדבר על מיקרופונים, העולם הזה הוא מאוד נרחב ויש בו המון ידע והמון מגוון. ויהיה מאוד קשה לחסות את כל המיקרופונים ואת כל האופציות שיש עבורנו. אני כן אגיד בהתחלה כבר, תחשבו מה אתם צריכים, ואם אפשר שזה יחסה לכם יותר משימוש אחד. וחשוב, חשוב, חשוב, לפני שאתם קונים מיקרופון, לוודא שהחיבור של המיקרופון מתאים למה שאתם מייעדים אותו אליו. אם זה מחשב, אם זה מצלמה, אם זה כל מכשיר אחר, יש מיקרופונים של USB, יש של TRS, יש TRRS, יש XLR'ים. תוודאו לפני שאתם קונים שזה אכן מתאים לכם למה שאתם עומדים להשתמש. ומאחר ואנחנו יכול להיות שנשתמש במגוון של דברים, שזה ישמש אתכם לכמה שיותר מכשירים ויאפשר לכם כמה שיותר אופציות. אוקיי, אז בואו כבר נעבור אל המחשב. אנחנו, המיקרופון הראשון שאנחנו מדברים עליו הוא מיקרופון בויה. אוקיי, מיקרופון שולחני, זאת אומרת שהוא מונח על השולחן, הוא מחובר בקבל אל המחשב, בדרך כלל בחיבור USB. היתרון שלו זה שהוא מונח על המחשב ולא מחובר על השולחן, סליחה, ולא מחובר אלינו, ובצורה הזאת אין לנו קבלים שקושרים אותנו לשום דבר. החיסרון הוא שהמרחק שלנו ממנו משנה. אם אני זז תוך כדי הדיבור, מתרחק, מתקרב, אז הסאונד שלי ייחלש ויתגבר בהתאם. אוקיי, מיקרופון הבא. אנחנו מדברים על מיקרופון לבליר, מיקרופון דש. זה מה שאתם רואים הרבה פעמים בחדשות, מיקרופון שמחובר אל החולצה. בעיקרון, כמה שיותר, שאנחנו יותר קרובים עם המיקרופון למקור הסאונד, במקרה הזה לפה שלנו, ככה הסאונד יהיה יותר טוב. החיסרון במיקרופון הזה, שאנחנו מחוברים בחוט למחשב, אם אנחנו רוצים לקום רגע, אם אנחנו רוצים לזוז, החוטים כאלה מגבילים אותנו הרבה פעמים. שימו לב, פה החיבור, רואים את החיבור, זה חיבור TRRS, יש לו ארבעה חישוקים כאלה. הלאה, למיקרופון הבא. המיקרופון הבא היה מיקרופון מועדף לתקופה מאוד ארוכה, מיקרופון רוד. הוא בעצם יש לו שני חלקים, אתם רואים הצד השמאלי זה המיקרופון עם משדר, והצד הימני זה המקלט. המיקרופון עם המשדר מחובר כמו המיקרופון דש אל החולצה שלנו, ובעצם משדר דרך האוויר את האות שלנו, את הקול שלנו, אל המקלט שמעביר אותו אל המחשב. כאמור, זה היה מיקרופון מועדף. אפשר אגב גם למיקרופון הזה, אתם רואים חיבור פה, אפשר לחבר אליו מיקרופון דש, ואז הקופסה הזאת תהיה לנו בכיס והמיקרופון דש מחובר אלינו רגיל. כמובן זה צריך לדאוג שזה יהיה טעון, זה עובד על בטריות, או יותר נכון על התנה. ואנחנו עוברים כבר למיקרופון הבא. זה מה שאני משתמש בו בעצם. זה מיקרופון דומה מאוד לרוד, רק של חברת קומיקה. והיתרון בו לעומת הרוד זה שבתוך החבילה שהיא זולה יותר מהמיקרופון רוד, אתם מקבלים יותר דברים. אוקיי, אז אנחנו רואים פה בצד שמאל את המיקרופון עם המשדר, בצד ימין המקלט, שפה בחבילה כבר מגיע מיקרופון, תכף אני אדבר גם על מה שאתם רואים פה, אבל כבר בחבילה אנחנו מקבלים
מיקרופון דש נוסף, מקבלים מה שנקרא dead cat, שזה אפשר להלביש פה על המיקרופון, במידה ומצלמים בחוץ ויש רוח, אז זה מונע את הרעשים של הרוח, ומקבלים סט חיבורים שמתאימים לכל מיני דברים, וכמובן קבל התנה. אוקיי, למה אני אוהב יותר את המיקרופון הזה? אז א', אמרנו על מה שאתם מקבלים, ב', יש לו אופציה של מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך, שזה שני מיקרופונים עם מקלט אחד, שבעצם שניהם משדרים אליו, ואז לא צריך על כל בן אדם שמוסיפים להקלטה להוסיף עוד משדר, בעצם יש לכם שניים באחד, ויש לו גם אופציות עם חיבור, פה אתם רואים לפלאפון, יש לו גם כמובן לאייפון, ואפשר מיקרופון אחד ומקלט אחד, או מיקרופון, שני מיקרופונים ומקלט, זה דווקא לא התמונה הזאת. אוקיי, אבל דומה לזה, פשוט במקום המקלט, יש לכם את המקלט הזה. אני אשים לינקים לקנייה באיביי של כל אחד מהמיקרופונים שדיברתי עליהם. כאמור, אני ממליץ בעיקר על הקומיקה, אני מאמין שהוא גם איכותי מאוד וגם הוא נותן הכי הרבה תמורה לכסף שלכם, אתם מקבלים הכי הרבה דברים בתוך החבילה הזאת. ושוב אני אומר, להקפיד שהחיבורים מתאימים למה שאתם מייעדים אותו אליו.